בתענוג שלכם גם תאמרו לי בסוף הערב. אני נכנסת לשיעור. עברתי חצי עולם במסעות שכאלה, כתבתי ספרים שכאלה, עשיתי את תוכנית הטלוויזיה חיים שכאלה, וכתבתי עשרות ומאות שירים שכאלה, שבזכותם קיבלתי את פרש אקום למפעל חיים. בין השירים היה השיר הזה, באמצעותו הכרתי את דפנה. כנרת, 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 הרוח לחשה, הרוח לחשה. ושמש ירדת לזוהרת, שוקעת בין השירים ישנו שיר שהשתלט עליי. כלומר, לא התכוונתי שזאת תהיה התוצאה, כי הוא נכתב בתוך המלחמה, כשהצנחנים עמדו לצאת לשער המשך. היו יואל דן ורן אלירן, שהיו עם הצנחנים. שער המשך!